אל מלא רחמים שוכב במרומים ממצא מנוחה נכונה כנפי השכינה ומעלות קדושים טהורים וגיבורים כזוהר רקיע מהירים ומזהירים את נשמת חיילי צבא הגנה ישראל ויוחמי המפטרות שנפלו במלחמות ישראל וכל הלוחמים במערכות העם וכל נפגעי פעולות האיבה בארץ ובחוץ עלה שחרפו נפשם על קידוש השם ובעזרת אלוהים מערכות ישראל הביאו לתקומת האומה והמדינה וגאולת הארץ ויראי אלוהים ולכן בעל הרחמים יסתיר בסתר כנפה בעולמים ויצור בצור החיים נשמתם אדוני הוא נחלתם בגן עדן תן להם מנוחתם ינוחו בשלום במשכבם ויעמדו לגורלם לקץ הימים ויאמר אמן.